שלום לכם, פעולות הצנתור בבתי החולים משתכללות כל הזמן. הרבה מאוד טיפולים חדשניים ביותר. הלכנו ללמוד, יישארו איתי. ברוך הבא למחלקת הצנתורים שלנו. זו מחלקה מאוד מאוד עמוסה. כל החדרים מלאים. כל החדרים מלאים, אנחנו עובדים 24/7. אנחנו עושים פעולות מורכבות מאוד, גם בצנתורים כליליים. וגם בבעיות מבניות של הלב, זאת אומרת מסתמים, השתלת מסתמים. שוחחתי פה עם לא מעט אנשים, מתברר שיש פה הרבה מאוד אנשים צעירים. נכון, יש גורמי סיכון שמביאים אנשים בגיל צעיר יותר, אם זה שומנים בדם שהם ברמה גבוהה, סכרת. אנחנו עושים מעל 4,000 פעולות בשנה. בשנה? בשנה. יותר מאשר בעבר? יותר מאשר, זה כל הזמן בעלייה. טכנולוגיה שהולכת ומשתכללת כל הזמן, מה שרואים עכשיו. בהחלט, מה שאתם רואים פה זה למעשה מיפוי חשמלי מדויק מאוד בתוך הלב. הצוות שלנו מזהה אזורים שגורמים להפרעות חשמליות בלב. זה כמו ניווט תלת מימדי בתוך הלב וסיכול ממוקד של אותו אזור שגורם להפרעה חשמלית. ופה יושבים שני הרופאים המכובדים האלה אל מול בעצם מחשבים, ומכאן הם מנהלים את המלחמה הזאת. בהחלט כן, זה המשלט. בפנים יש את הקרדיולוג האלקטרופיזיולוג, דוקטור גולופצ'ינר, שהוא מנהל היחידה, מנהל את האופרציה. מספקים דם לשריר הלב. ואם מודגמת היצרות משמעותית או קריש או חסימה מלאה, אנחנו דואגים לפתוח במהלך הצנתור, בצנתור טיפולי, את החסימה ולחדש את זרימת הדם לשריר הלב. גדי הוא בחור צעיר, בן 52, עם עבר משפחתי של מחלת לב. עבר צנתור טיפולי, פתחו את אחת מההיצרויות, הייתה לו היצרות משמעותית באחד מהעורקים של הלב. איך אתה מרגיש היום? קצת יותר טוב. הרגשתי קצת שכשאני עולה 2-3 קומות קצת קשה לי. וזה פעם גם כן, תוך כדי מאמץ, היה לי איזה קוצר נשימה, וזה הדליק לי איזה נורא ככה אדומה. החליטו צנתור, עלינו לצנתור. אני עושה ספורט, אני הולך סאונה יבשה, סאונה רטובה, עושה שחייה. פתאום לפני החודש הרגשתי נשימות שלי לא כל כך טובות. איך אתה מסביר את התופעה הזאת? גם אנשים צעירים, וגם אנשים בלי בעיות רקע, וגם אנשים שעושים ספורט. כלומר, זה שלושה דברים שכאילו באים ואומרים, זה בטוח שלא תגיעו למחלקת הצנתור בבלינסון. זה נכון, אבל אנחנו מבינים היום שאנחנו יודעים ומבינים רק חלק מהבעיה. יש רב הנסתר על הגלוי, ואנחנו עושים היום מחקרים שנועדו לבדוק למה אנשים, כמו המטופל הזה, למה הם בסיכון לפתח בעיות לב, למרות שאין להם כביכול גורמי סיכון. ואנחנו חוקרים את זה לעומק. השכיחות של אי ספיקת לב בעולם הולכת ועולה. ועם העלייה בשכיחות, יש לנו טיפולים חדשניים שאנחנו יכולים להציע לחולים עם אי ספיקת לב. במרכז רפואי פדה פוריה ביצענו את ההשתלה הראשונה של סטנט חשמלי, שזה מושתל להביא עורקים, ובעצם יש פה סוללה קטנה, וזה נותן אימפלס חשמלי, שמוריד את העומס שהלב עובד מולו, וכך משפר בעצם את הספיקת לב של אותם חולים. ההכחשה או העיכוב זה האויב הכי גדול בקרדיולוגיה. ולכן אם אנשים מתחילים להרגיש תחושות שונות בבית החזה, מועקה, צריבה, קוצר נשימה, כל דבר שהוא חורג מהשגרה, ללכת ולהיבדק. בתקופת הקורונה ראינו מחלות לב שמיוחדות לקורונה, ועסקנו בזה רבות, ואנחנו רואים עומס גדול של תחלואה אחרי הקורונה, כולל התקפי לב, כולל בעיות של אי ספיקת לב, ואנחנו מאוד עסוקים בימים האלה. משה, מה נשמע? משה, אני פה, אין לך מה לדאוג. תהיה רגוע, אני פה. אתם פה, אתה בידיים טובות. כל התהליך באמצעות הצנתר. זה הצנתר. כאן הפצפון הזה, שהקוטר שלו זה 1.7 מילימטר, ממש פיקסי, שנכנס דרך היד. על המקום מצאת בעצם מה הבעיה? מצאנו מספר סתימות באורכי הלב. שמסבירות את התחושות ואת הסימפטומים.